פתחתן עסק מתוך אהבה אמיתית לעיצוב ובמטרה להתפרנס מזה. ולאורך הדרך גיליתן שלהיות בעלת עסק לעיצוב זה הרבה מעבר מלעצב דברים יפים ללקוחות שלכן. אני ליאור דקליבה, ובפודקאסט מעצבות עסקים תקבלו הצצה למאחורי הקלעים של עסקים בתחום העיצוב, ומפרק לפרק נדבר על איך להתנהל נכון בסיטואציות שונות ומאתגרות שניפגש איתן לאורך הדרך, איך לעבוד עם לקוחות חלומיים על פרויקטים שמנמנים ומרגשים, ובסופו של דבר, איך לעצב ולנהל עסק רווחי ומצליח בביטחון לאורך זמן, והכי חשוב, איך ליהנות מהעשייה שלנו. בפרק האורחת הראשון בפודקאסט שלנו, אני מארחת את אריאל קלמר, ממתגת עסקים ומעצבת ויזואלית עצמאית, ובו נדבר על איך להמשיך לייצר מיתוג מקורי ויצירתי ללקוחות מאותו התחום, מבלי למחזר את העיצובים שלנו, תוך כדי שמירה על אתיקה מקצועית. אז בואו נצא לדרך, האזנה נעימה. טוב, היום יש לנו אורחת מיוחדת, שככה בעצם הפרק אירוח הראשון שלי פה בפודקאסט, אז אני ממש מתרגשת. אז אריאל קלמר איתנו כאן היום, שלום, שלום. ואריאל היא ממתגת עסקים, ממתגת עסקים ומעצבת ויזואלית? יס. נכון מאוד. ואת אריאל אני מכירה כבר הרבה זמן האמת, ומאוד שמחתי ככה. התכתבנו באיזה יום וככה אמרתי לאריאל, בואי וזה, זרמה בצ'יק צ'ק להקליט איתי פרק, אז איזה כיף. לכבוד הוא לי. וזהו, אז בואי תציגי את עצמך, ספרי לנו. טוב, כמו שאמרת, אני באמת, יש לי עסק, אני ממתגת עסקים, גדולים קטנים עד בינוניים. בעצם מה שאני עושה, אני בעצם עוזרת לעסקים להציג את עצמם בלי מילים, ככה אני קוראת לזה. כאילו, לקחת את הביקורות שכותבים עליהם וזה, ובעצם להביא את זה לידי ביטוי בצורה ויזואלית. וזהו בגדול. מהמם. טוב, אז בעצם אני ואריאל יצא לנו ככה להתכתב איזה יום, וככה דיברנו על איזשהו נושא בינינו ככה על דברים כזה, סיטואציות שקורות כזה למעצבים, למעצבות, מעצבות גרפיות, למי שעוסקת במיתוג, נכון? וזה באמת סיטואציה שגם אני חוויתי אותה בעצמי לאורך הקריירה שלי בתור מעצבת, וזה באמת סיטואציה כאילו מבאסת, זה כאילו... אני חושבת אין מעצב או אין איזה עסק שלא נתקל בזה. את רוצה להציג רגע על מה אנחנו מדברות בכלל? על כן, איזה כן. מהי הסיטואציה? סיטואציה? אז אנחנו בעצם מדברות על סיטואציה שבעצם מה קורה כשהרבה לקוחות מאותו התחום, לקוח מאוד ספציפי, מנישה מאוד ספציפית, מגיעים אליי, אוקיי? נגיד, מיתגתי איזושהי מספרה, פיצריה. כן. פיצריה. מיתגתי פיצריה, אוקיי? יצא אש, יצא פצצה. כאילו, הבעל העסק לא מפסיק לקבל מחמאות על המיתוג החדש שלו, ואנשים מתחילים להתקשר אליי. ראיתי את המיתוג שעשית להוא, ולזה ולזה, ואני רוצה גם, ופתאום אני מתחילה לקבל מלא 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 פניות מלקוחות מתעניינים. לאו דווקא מתחרים של אותה פיצריה, זאת אומרת, זה יכול להיות גם פיצריה בעיר אחרת, למשל. אבל כן, פתאום מגיעים לה הרבה פניות מפיצריות. אז מה קורה? זאת כי אומרת, דומה משה דומה בעצם. לרוב זה כן, עובד ככה. נכון. וזה טבעי וזה בסדר, אבל בתור מעצבת, זה מכניס אותי, זה יכול להכניס אותנו לפינה קצת בעייתית, כי אני אומרת לעצמי, טוב, כמה פיצריות אני יכולה למתג? כאילו, כמה אני יכולה להמציא את עצמי מחדש? אז זה קרה, כאילו, בואי תספרי לנו קצת מהצד שלך, כאילו. בדיוק, אז אני אספר לך ככה, כמו שאמרתי, דומה מושך דומה, ואני לאחרונה באמת נתקלת באיזו סיטואציה, לפחות בעסק שלי, ואני מאמינה שרוב המעצבים היותר מנוסים כן עברו משהו כזה, שפתאום יוצא איזשהו מיתוג מאוד מאוד טוב,
או שהוא מאוד ממיר או מצליח, זאת אומרת המותג באמת תופס, וככה זה מושך נישה ספציפית מאוד מאוד כמו אותו מותג חזרה אלייך בכמויות במסות מאוד גדולות. לפעמים אנחנו עוד מעט גם נדבר על זה, על בא לי כמו או אני רוצה כזה, שזה גם מהמם. ביג נו נו בתחום. אבל צריך לדעת באמת איך מתמודדים עם זה, גם מבחינת אתיקה מקצועית, שאת עובדת לרוב עם מתחרים, עם קולגות, עם דברים כאלה, וגם בקטע הקריאיטיבי, איך אני עכשיו ממציאה פה משהו אחר. אז זה באמת הבעיה נקרא לזה, או הנושא שעליו אנחנו ככה נפתח היום. כן, אני יכולה להגיד לך שלי יש את הפתרון, או אני יכולה לספר קצת איך אני מתמודדת עם הדבר הזה. את רוצה להוסיף משהו על הנושא? את רוצה כאילו... אז זהו, אז בדיוק לשם כך התכנסנו כאן היום, כי באמת אני רואה מהצד שיש הרבה מעצבים ומעצבות שמתעסקים במיתוג, ופתאום כאילו פתאום נמצאים בסיטואציה שהם מתחילים להילחץ, כי הם אומרים, וואו, כאילו, כמה עוד אני יכול כבר לעצב לאותו תחום, לאותו לקוח? אמ, נכון, את כל הזמן כאילו גם בטח בייעוצים שאת עושה, את מאוד מדברת איתם על בידול, או על כן להיכנס לאיזשהו מיתוג של נישה מסוימת. זהו, אם אז אנחנו תכף באמת גם נבין, זאת אומרת, מה אפשר, איך לא להיות בסיטואציה הזאת, איך לא לפחד מזה שמגיע אליי לקוח מאוד ספציפי, שוב ושוב ושוב, זאת אומרת, איך אני בעצם שומרת על היצירתיות הזאת ולא משכפלת את העיצוב של עצמי. אז בואי אולי נתחיל בלגעת שנייה במה לא נכון לגבי התפיסה הזאת, שכאילו אם מגיע אליי פיצריה אחת, שתיים, אני לא יכולה לעצב יותר, אני לא יכולה למתג יותר פיצריות, לצורך הדוגמה. אז מה לא נכון לגבי התפיסה הזאת? זאת אומרת, איך אני באמת מצליחה להגיע למיתוג של לקוח מאוד ספציפי, בתחום מאוד ספציפי, ועדיין להישאר מקורית ונאמנה לעצמי אז וללקוחות שלי. אז מה שאני תמיד אומרת זה שאומנם העסקים יכולים להיות באמת דומים מבחינת נישה, גם אם זה נישה מאוד מאוד ספציפית, וגם דיברנו על זה, נגיד אם אנחנו אומרות, אני ממתגת בתחום המסעדנות או בתחום המזון, אז יש באמת מסעדת המבורגרים ויש ברק שייקים, וכמובן שהקריאטיביות לא תיפגע, בגלל שבאמת זה איזשהו, זה נישות מאוד מאוד שונות. אבל אם אנחנו נכנסים באמת לעצב, כמו שאמרנו, פיצריה מול פיצריה, או קצבייה מול קצבייה, אז צריך באמת להבין שלרוב לא כדאי להתמקד בשירות, לא כדאי להתמקד במוצר. אני בתור מעצבת, אני לא אמתג עכשיו את הבשר, במקרים מסוימים. יש כאלה שזה יותר נכון להם, יש כאלה שזה נכון פחות. זאת אומרת, אם מהמם. נגיד אני עכשיו מחליטה שיש לי, בוא נגיע באמת לרמה הפרקטית. אני את לא ממתגת את הפיצה אני לא עצמה. ממתגת את השירות או את המוצר, כי אין מה לעשות, בסופו של דבר פיצה זה פיצה, שחומה יותר, עבה יותר, דקה יותר, או בשר זה בשר פרימיום יותר, אבל בשר טחון זה בשר טחון, וצריך להבין שאנחנו צריכים לחפש את הסטורי טל, את הסט ערכים שמאפיין את העסק הזה. מה הכוונה? נניח עכשיו יש איזושהי קצבייה, שבאמת הווייב שלה הוא יותר יאללה בוא אני יודע מה אתה אוהב, בוא אני ארוז לך, יש לך מוכן, שמרתי לך לשישי וכל הדבר הזה. חצי ליטר בירה, והזחריף בצד, והצ'ימיצ'ורי והחפלות, כזה אנחנו כבר יאללה מדברים בלאגן. בדיוק, כן, ויש את הקצבייה שאולי היא תהיה ממוקמת בהרצליה או בסביון, ושם הם קראו לך יותר, שימו דגש על הנתח קצבים הייחודי, הדברים יראו שונה, נכון, הדברים ימותגו שונה, ואין לגמרי. אין בכלל עניין של אפילו אה, קרבה, לא בצבעים, לא בהוויה הכללית של הדבר הזה. ואני חושבת לא שזה מה באותם שצריך אייקונים של סטייק, של בדיוק. סכין. הדברים יהיו שונים לחלוטין, גם ברור שמבחינת שפה גרפית, אבל גם מבחינת הערכים והחזון של העסק. ובאמת שאנחנו מדברים על ערכים וחזון וכל הדבר הזה, אז זה מוביל אותי גם לעניין שבאמת לא,
לא לשכוח שבגלל שאנחנו לא ממתגים מוצר או שירות, צריך לשים לב שהסטורי, הסיפור של המותג בעצם נוגע בהכל, אם זה בקופי שלו, אם זה בנראות, אם זה ב... באמת כל דבר שהוא עושה שיספר את הסיפור, ביחס שהעובד באותה קצבייה ייתן ללקוח, שזה יהיה היחס שמדבר את המותג, את התדמית, כי בסופו של דבר אנחנו לא מעצבים רק צבע או פונט, או אנחנו מדברים, אנחנו מעצבים בעצם חוויה, איזשהו ערך, איזשהו חוויה, בדיוק, חוויה שלמה. לגמרי. אז זה ככה מה זה הטיפ שלי למעצבים פה שנתקלים בסיטואציה הזאת. הכי. אמ, אז אני מאוד מסכימה איתך, התחברתי כאילו להרבה דברים שאמרת, ואני מחזקת את מה שאמרת, שהכל מתחיל ב, באמת בלבנות את האסטרטגיה לאותו עסק. מי עומד מאחורי העסק? הבן אדם שעומד, הקצב, או הבחור של הפיצה, מאיפה, למה פתחת את הפיצריה? למה אתה פותח פיצריה? נשמה, כאילו למה אתה לא הולך עכשיו, לא יודעת, לפתוח מכון לא יודעת מה. מה אמ, צורת עבודה שלך? מה הווייבים הכלליים של מה המקום או של הסיפור? סבא השירות? שלך הביא איזה בצק מיוחד לא יודעת מאיפה, והוא שמת אותו יומיים במקרר, ופתאום גילית שזה איזה מתכון מטורף. זאת אומרת, אנחנו צריכות באמת לנסות, כשאנחנו מתחילות תהליך של מיתוג, גם אם זה פיצריה, וכבר מיתגתי מיליון פיצריות, כאילו הקאצ' הוא באמת למצוא את הסיפור שמאחורי העסק, כי עומד שם בן אדם. ובסופו של דבר, אני בטוחה שכבר שמעתן את זה, זה מאוד מדובר, אבל אנשים קונים מאנשים, ואם הסיפור מעניין אותי, בתור נכון. לקוחה, אם אני מתחברת ל... אם אני מתחברת למסרים, כאילו, אוקיי, אני אישית צמחונית, אז כל דוגמה עם קצבייה, כאילו, המוח שלי לא מקבל, כאילו, המוח שלי נסגר, אז יותר נוח לי לתת דוגמאות על הפיצריה, אבל אם זה פיצריה שמשתמשת בחומרי גלם אורגניים, טבעיים, שהרוטב עגבניות הוא כזה שכב במקרר. בעבודת יד, תאבי, אני קונה גם ב-200 שקל, כאילו, את מבינה, פתאום הערך הוא בעיניי מאוד נתפס כשווה. אז כשאני ניגשת לתהליך מיתוג, אני בטוחה שאת יכולה להתחבר לזה, כי את עושה את זה ממש טוב בעיניי, אני רואה אותך כאילו ממתגת לאותו תחום, כאילו מי שמכיר את אריאל, אז אנחנו רואות את זה קורה אצלך הרבה, אבל בקטע טוב, כאילו בקטע של כל פעם, אני אומרת וואו, כאילו איזה יופי, ובאמת להצליח לייצר איזשהו look and feel שנורא תואם לעסק ולבן אדם שעומד מאחורי העסק, ולספר איזשהו סיפור. אז אני מאוד מתחברת לכל מה שאמרת. אז בואי ננסה עכשיו אולי קצת להסביר אולי, או לתת טיפים למאזינים ולמאזינות שלנו, שאולי הם קצת יותר בתחילת הדרך, או לא בתחילת הדרך, אבל לא כל כך יצא להם למתג לאותו תחום, ופתאום זה קורה, ופתאום הם מקבלים, את יודעת, פניות מלקוחות, ופתאום הם אומרים, אוקיי, איך אני עושה את זה, איך אני עושה את זה, אני עובדת אז איתה. תני לנו את הטיפים שלך, איך את ניגשת לתהליך מיתוג מחדש, איך את עושה את זה, איך את שומרת על היצירתיות שלך, איך את נשארת נאמנה למיתוג שסגרת לפני יומיים, איך את פתאום מצליחה להמציא את עצמך כל פעם מחדש, שזה לקוח זה, תחום זה. בדיוק, אז מה הכל מתחיל ונגמר באמת בשיחת אפיון מאוד מאוד מקיפה, מאוד רצינית, שם אנחנו ככה גם פוגשים את הבן אדם, מבינים איזה ערך או מה באמת, אני אישית ממש עוברת על כל הסדר עבודה שלו, מהרגע שהלקוח פונה אליו, אפילו ברמה שאני שואלת, מדהים. איזה הודעה אתה מחזיר? כאילו, זה, היי, מה נשמע? תודה שפנית אליי וזה וזה וזה, או איך את עונה תודה שפנית, לטלפון? ועוד מאמי. תודה או שפנית שלום. אליי, אשמח לעמוד לשירותך, כן. אשאר פנייה. אז כבר פה אפשר באמת להבין איך העסק ייראה, וכמובן שגם אם זה עסק מאותה הנישה, הוא לא יראה אותו דבר. אז שוב, זה הסיפור מותג, זה השיחת אפיון החזקה הזאת שעושים בהתחלה, את לזהות, כי מגיעה אליהם גם למקום, אם זה חנות פיזית, את מגיעה? זהו, כשזה באמת סטודיו, חנות, whatever.
אז זהו, כשזה באמת עסק פיזי שמצדיק הגעה, ובאמת יש איזשהו עניין ככה של המקום עצמו, אז אני מגיעה. כשזה פחות בזה בעצם למתג איזשהו נותן שירות שהוא עצמו העסק והעבודה איתו היא באמת הוא ככה, הפנים של הדבר הזה. אז מספיק לי אותו כאילו בזום. עכשיו, צריך לזכור שמותג הוא לא רק מותג חיצוני, ואני כל הזמן אומרת את זה, זה לא רק איך אתה נראה, זה גם מה הבפנים שלך עושה, ושוב גם דיברתי על הקופי אגב, שאת יודעת כמה אני מאוד תומכת בלעשות קופי איכותי, מיקרו קופי לרמת באמת ההודעות הקטנות שבתחילת הדרך, שהליד לגמרי, רק מתעניין, כל זה בעצם יכול לתת לנו את החוויה השלמה של יצירת תדמית שונה לאותה נישה. לגמרי. אז זה באמת הטיפ הראשון. ברמה הפרקטית, אם אנחנו באמת מדברים על הפרקטיקה, שפה גרפית שונה ואחידה, ולא להתקמצן עם הלקוח על השפה הגרפית. מה הכוונה? לתת לו חומר, לתת לו עם מה לעבוד, כי בסופו של דבר אני מכירה הרבה עסקים שהמעצבים הגרפיים שלהם בסופו של דבר נתנו להם איזה לוגו וכמה צבעים, ויש בסקיצות המון שפה גרפית שהם לא קיבלו, וככה הם לא יכולים לבדל את עצמם או להשתמש בזה בעצם ולהיראות שונה מאותו תחום, מתחום אחר, מאותה נישה של עסק אחר. אז תסבירי כן, לנו שנייה רק מה הכוונה להרחיב את השפה הגרפית למי שככה אולי... אה, אוקיי, אז שפה גרפית זה אומר, אם נגיד אני עכשיו יש לי עסק מסוים ויש לי את הלוגו ויש לי את הפלטת צבעים שלי, אבל בפוסטים תמיד יש איזשהו מוטיב חוזר של, לא יודעת, איזשהו דרופים כאלה, או איזה שהם תמים מסוימים, קו מסוים, איך נראה מספר, איך נראה כתם, איך נראה צבע, לאיזה שקיפות הוא יכול לרדת, כל מיני חוקים של המותג, חוקים, כמובן לא להתפשר על ספר מותג איכותי, אבל כל הדברים האלה שבעצם יעזרו ללקוח לקחת את מה שעשינו ולעבוד באופן עצמאי, במיוחד אם אנחנו מדברים על לשמר נישה את זה. של, בדיוק לשמר את זה, במיוחד אם אנחנו מדברים על באמת נישות של עסקים קטנים, שלא כל פוסט רצים למעצב, או לא כל קמפיין צריכים עכשיו לפנות אליך, כמובן שזה עדיף, אבל אין מה לעשות, אנחנו חיים במציאות שיש בה כלים שאפשר גם להיעזר בהם. כן. אני מאוד מברכת על קנווה וכאלה. אני אז חושבת שיש את הלקוחות שיבואו אלייך כי הם עזבי אותי עכשיו לעצב לעצמי, קחי את הכסף שלי, תעצבי לי ברור, פוסטים, תודה רבה. ויש את הלקוחות תלמדי אותי שנייה, תעשי לי איזה, כאילו איזה טמפלט ואני אעשה לעצמי. סבבה, גם זה טוב לי וגם זה טוב לי. זאת אומרת, ממש ככה, ממש ככה, וגם לדעת לזהות אותם. אם מתחילת הדרך אתם מרגישים שזה עסק קטן עד בינוני, שלא מאוד יכול להרשות לעצמו קמפיינים מעוצבים, או איזשהו ככה אה, מעבר תדיר על חומרים גרפיים, אז תנו לו יותר. אני ככה אומרת, באמת, תנו לו יותר, כי בסופו של דבר הזהות שלו, ההצלחה שלו, זה מה שאתם, זה בעצם הכרטיס ביקור הכי טוב שלכם. לגמרי. תפרגנו, לא, אתה רוצה את המסגרת הזאתי, אז זה בעוד תשלום. אתה רוצה את לגמרי. האלמנט הזה, זה בתשלום נוסף. לעזור לעסקים אחרים לצמוח, כי זה בסוף יחזור בדיוק, אלינו. זאת אומרת, זה יביא לנו עוד עבודה, עוד עיצובים, עוד לא משנה מה. הוא יגדל, אז הוא יצטרך גם תפריט אחר, והוא יצטרך גם עוד שקית, והוא צריך, לא משנה מה. אז, והוא כמובן יבוא אלינו, כי היינו כל כך שירותיים, וכל כך כאילו אש. מה לגמרי. כמו שאמרת. מהמם. אז, אז זה באמת הטיפ השני. הטיפ האחרון, אפשר להגיד, זה לא להתקמצן, לא להסכים, אפילו לא להתקמצן. לא לתת ללקוח לפעול בקטן, לא לרדת מתחת הסטנדרטים שלנו. אנחנו גם דיברנו על זה, אני ואת, אני לא יודעת אם את זוכרת, אבל כשאני אומרת לא לרדת מתחת לסטנדרטים שלנו, זאת אומרת שאם אני לא מאמינה שאני יכולה לתת לו שירות שבאמת יעשה אפקט, שיגרום לו להצליח, שיגרום לו לייצר איזושהי תדמית אחידה אה, עם התקציב שלו, אז לא מהמם. לקחת את זה. פשוט ככה, אני יודעת שיש המון עסקים ומלווים צעירים, מעצבים צעירים בתחילת דרכם, אבל אני חושבת שזה לא, לכם זה יעשה לו טוב כמו שזה יעשה לו. מה הכוונה? אם לקוח פונה אליך ואומר לך, אני רוצה רק לוגו. עכשיו, כולנו יודעים בתור מעצבים, רק לוגו
זה לא עושה שום דבר. רק כן. לוגו זה לא אנחנו, זה פחות מתאים, וזה באמת, זה לא יעשה את הבידול הזה. וברגע שאתם גם מתכוונים, ללקוח זה לא שווה, כאילו, כי מה כבר יש לך לעשות רק עם לוגו? זה כל כך מעבר, זאת אומרת, יפה, אז זה מה שאני תמיד אומרת ללקוחות שלי, אה, אם אין תקציב לשפה גרפית ולזה, אז לחכות קצת, לא יקרה כלום, כי רק לוגו לא יעשה שום אפקט ולא ייתן שום ערך, וגם לא יהיה לכם את האופציה באמת לגרום לבידול הזה בין המתחרים מאותה נישה, כי נכון, הבידול נמצא בשפה הגרפית, בקופי, בשפה מלאה, שלמה, בדיוק, בסיפור הזה שאנחנו יוצרים, שאפשר לראות אותו ויזואלית. אז זה באמת השלוש טיפים שככה הכי היה חשוב לי באמת לתת, ליצור, לא משנה, לא להסתכל על העסק בתור נישה, לא להיות מקובעים גם לכל מיני אלמנטים ויזואליים. ובטח את מכירה את זה שאם יש פיצה, אז חייב להיות משולש פיצה בלוגו. לגמרי. אם יש מעצבת גבות, אז חייבת שתהיה שם גבה. אה, פינצטה. או פינצטה. אז אני אומרת, אמ, להיות כן, אני מקובעים חושבת, אני חייבת להודות שבתחילת הדרך אני חטאתי כאילו, לפעולה. בפינצטה, בסכין של הקצב, אין מה לעשות. אבל באמת, ככל שאנחנו קצת יותר משתפשפות ומתנסות, אין מה לעשות, זה דרך שאנחנו חייבות לעבור, ומהניסיון, אני פשוט נהיות טובות יותר, התהליך היצירתי שלנו, הקונספט, התהליך של פיתוח הקונספט העיצובי, אנחנו הולכות ומשתפרות, אין מה לעשות, אנחנו לומדות איך כאילו לקבל השראה ממעצבים אחרים, מהעולם, מהסביבה, מהטבע, לא משנה מאיפה, ולהכניס כאילו לפיצריה, במקום לשים פיצה, אז אולי אני הולכת על איזשהו אלמנט מתוך החומר הרוטב הסודי שסבא שלו עשה, לוקחת את זה, מכניסה את איטליה, עושה איכשהו, וכאילו ככה בעצם כל פיצריה שאני אעצב, אוקיי? האמת שאף פעם לא יצא לי לעצב פיצריה, לא שאני זוכרת. יצא לך? גם לי לא. אולי, לא? אולי בתור קצבייה, סטודנטית, אבל קצבייה יצא לך, נכון? גם, מה? לא, יצא לי שווארמיה כזה, בכיף. שווארמיה, אוקיי. לא, כי נתת דוגמאות על קצבייה, אז אמרתי, הוא... זה אמ, באמת משהו שאפשר יותר להתחבר אליו. כמובן שיש את הפיל הכללי, שאגב אני מתחילה גם לראות קצת ככה מישמשים, זאת אומרת אם פעם יכולנו להסתכל על לוגו, וגם אם לא נדע לקרוא, אני אומרת את זה תמיד, נבין שזה מעולם האוכל או מעולם הביוטי או מעולם האופנה, אז היום אני מרגישה דווקא שיש טשטוש גבולות יותר, משהו שהוא יכול להיראות מאוד חנות ממתקים, פתאום יכול להיות איזשהו סלון יופי. נכון. ובאמת למה? לא לפחד אם לא היינו מכירות את הסמל של נייק, נגיד ולא היינו מכירות, שלא היינו יודעות שהאבי הזה זה נייק, היית יודעת שזה נייק? כנראה שלא. זאת מתחלוטים, אומרת, זה משהו ש... ואין לזה לא צורך. כתוב בגדי ספורט, אבל זאת אומרת, כי המחשבה הרי מה הזאת אנחנו... שאם אני לא תוקעת את האייקון של הפיצה, של המשולש, אז זהו, אז לא ידעו שזה קצר, זה כבר לא שם. כאילו אנחנו כבר נכון, התקדמנו משם. אני מסכימה איתך ממש, וזה שוב, זה בעצם מה שזה משאיר, מה שזה מקבע, זה את המיתוג של השירות. כי כשאני, זה בדיוק מה שאמרנו לא לעשות, כי כשאני שמה גבה או פינצטה, כמו שדיברנו על זה, אז מה שאני מראה בלוגו זה אני עושה גבות, אבל אנחנו לא רוצים למכור את הגבות, אנחנו רוצים למכור את זה שאני נכנסת אלייך את החוויה. לקליניקה, ואני מרגישה חברה שלך, ואת תקבלי אותי, וההודעות הן כאלה כיפיות, וחג שמח, אני שמחה שאת לקוחה שלי, או כל מיני דברים כאלה שהם באמת ב, כן. יותר בסיפור, או בערכים של העסק. אז הפינצטה הזאת, היא מכניסה אותך ואה, לתוך ואה, ואה. בדיוק, כן, גם אני מבחינת המעצב חושבת, וגם מבחינת... אני מאוד מסכימה איתך, ואני חושבת שזה מתקשר ל, ל, לדבר הזה שאנחנו כל כך רוויות, רוויים, שמוכרים לנו, מזה שיש כל כך הרבה מאותו דבר, כאילו, זאת אומרת, יש שפע, אוקיי? שפע בקטע סבבה, אין לי בעיה, כאילו, הכל טוב, יש מקום לכולם, אבל היום מפמפמים לנו בכל מקום, תקני, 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 או את יודעת, אוקיי?
ויש כל כך הרבה שפע בחוץ, ויש כל כך הרבה אופציות וכל כך הרבה בחירה, שבסופו של דבר באמת לא מעניין אותי הפינצטה, לא מעניין אותי הגבה, מעניין אותי הבן אדם שמאחורי. זאת אומרת, אנחנו נהפכנו להיות צרכנים, שמה שמניע אותנו זה דברים יותר עמוקים את יודעת, השיווק של פעם היה כזה מבצע, תקנה פינצטה, כאילו, אוקיי? והיום זה קצת אחרת, אז אני חושבת כאילו השיווק נהיה מתוחכם יותר ואישי יותר, ובאמת אנחנו מתחברות יותר לעסקים שאני יכולה להתחבר אליהם ברמה האישית, ברמה כאילו חברית, מורה, אה, דמות סמכותית, דמות חברה הכי טובה, או מישהו שילמד אותי והוא נורא רציני ואני, כאילו, אוקיי? אז אני חושבת שזה נורא מתחבר לדבר הזה, שכאילו אוקיי, לוגו לא חייב ישר כאילו באמת להגיד לי, אוקיי, זה פיצריה, אבל אם אני מסתכלת על הלוגו, אני רואה את כל המסביב, ואני קוראת את המשפט המשני, אוקיי, חוויה מאיטליה, משנת לא משנה מה, אני מתחילה להבין שמדובר פה, אוקיי, מגניב, ואני רואה את האלמנטים הגרפיים, אני מסתכלת על לא יודעת על מה, אני מתחילה להבין שמדובר בפיצריה, זאת אומרת, זה מאוד מתחבר לדבר הזה. את אפילו אני, יכולה לראות את המחיר שלה, את יכולה לראות מה מחכה לך. אני רואה את האם איטליה, מחכה לך אני פיצה? רואה את הגבינה את, הנמרחת. וואי, בא לי. את תפתח יכולה לי את לראות את תיאבון. מה יחכה לך ברמה, אפילו באמת לראות את הפיצה עוד לפני שאת רואה אותה, זאת אומרת, המיתוג יכול להגיד לך האם יחכה לך עכשיו קרעי מוצרלה וארטישוק, או עכשיו זיתים כאילו ורוטב כזה, אבקה כזאת. אפשר לגמרי, ממש להרגיש את זה, לגמרי. את האיכות. ואם אז אני אני יכולה ככה גם לחזק את הדבר הזה שאני לא רוצה למכור רק לוגו, כי זה גם יפגע במוצר הסופי שלי, במיתוג העסקי, כאילו בלוגו שאני אעצב לאותו לקוח, לאותו עסק, אז אני רגע רוצה להוסיף גם עוד נקודה ששווה להתייחס אליה, זה שגם אני בתור מעצבת, בתור בעלת עסק, בתור מעצבת עצמאית, אם אני אמכור רק לוגויים ב-1200, ב-2000 משהו, ב-3000, אוקיי? לא משנה בכמה אני מוכרת רק לוגו, אבל אם אני אמכור רק לוגויים, אז אני אמכור רק לוגו ללקוח הזה, ואני אמכור רק לוגו ללקוח הזה, ואני אמכור רק לוגו לזה ולזה ולזה, ואז אני מתעסקת עם 5 לקוחות בו זמנית, בשביל איזה 5,000, 6,000, 7,000 שקל, ונגמרתי בסוף החודש. אז גם בתור בעלת עסק, מלבד שנייה הפן העיצובי, וכאילו להישאר יצירתית, ובאמת להיות נאמנה למיתוג שלי, ולא לשכפל את עצמי, אז אני רוצה שתחשבו גם על הדבר הזה, שבסופו של דבר, אנחנו רוצות באמת לתת חוויה שלמה, ובאמת למכור גם איזשהו תהליך, את המיתוג העסקי המלא, כי זה גם יאפשר לנו לייצר יותר הכנסה ולעבוד עם פחות לקוחות, לעבוד לעבוד עם הלקוחות, בכיף, לפנות לברוק, לי זמן להשקיע בתהליך אחד שהוא מאוד כללי והוא מאוד זה, וגם להרוויח בהתאם, וכאילו אם אני עובדת בטירוף עם 5 לקוחות בו זמנית, זה מטורף, כאילו, אז איזה איזה עבודה אני מייצרת בלחץ כזה. אז זה גם עוד משהו ששווה לדבר עליו, למרות שזה לא הנושא של הפרק, אבל אני כן רוצה וגם, שתמיד תחשבו גם על העסק שלכם, כאילו בכל דבר שאנחנו עושות, בכל בחירה שאנחנו עושות בעסק. תמיד צריך לחשוב גם על טובתנו האישית. מעבר לזה, ברגע שהם ייצרו רק לוגו, אז כנראה שאחרי, לא יודעת, 20 רק לוגו, יראו יגיע המשולש שהעבודה של שלהם הפיצה. גם, זה לא, גם, וגם אנשים המשולש מבחוץ, שיגיע. הלקוחות, שאין שום אפקטיביות לתוצר שלכם. הרי עסק רק עם לוגו לא יפרוץ, אלא אם כן זה באמת נדיר. אני אומרת עדיף בלי לוגו מאשר רק לוגו. אז הוא לא באמת יפרוץ, ואז באמת אתם גם חוסמים את הכרטיס ביקור העתידי שלכם. קחו רק לוגו, רק לוגו. אתם שמים לעצמכם איזושהי תקרת זכוכית שלא יהיה התפתחות, לא נכון, למותגים שיצרתם ולא לכם, כי נכון, בסופו של דבר כמה מותגים, אתם תקבלו פניות חוזרות. אז זה גם לא כלכלי במונח הזה, וזה גם לא כלכלי
במונח עתידי, זאת נכון. אומרת, אין, אז אין לזה, את אין לזה, בעצם, אני מסכימה איתך מאוד, את בעצם נוגעת בנקודה של סינון לקוחות. איזה לקוחות, מהמם. אני יכולה לקבל אלפי פניות מאותו סוג, כאילו מאותו נישה, מאותו תחום, אבל למי אני אומרת כן ולמי אני אומרת לא. מי מוכן להשקיע בעצמו? עזבי מי מוכן לשלם לי כמה שיותר, זה לא העניין, זה מי מוכן, איזה עסק בא כאילו בשביל להצליח. איזה עסק עכשיו משקיע במיתוג אצלי, את הסכום שאני מגיע לי עבור מה שאני הולכת לתת לו, ולהרים לו את העסק מבחינה ויזואלית, ורק עם לקוחות כאלה אני אשאף לעבוד, אבל בשלב אולי קצת יותר בהמשך, אוקיי? כי כמו שאמרת בתחילת הפרק, כשאני בתחילת הדרך, אין מה לעשות, אני אמכור רק לוגו, וזה בסדר, אני רוצה להתגלץ' על אנשים, אני רוצה להתגלץ' על לקוחות, אני רוצה לעצב, אולי אני אעצב לוגו עם במשולש פיצה, בסדר, לחלוטין. תראה, אבל, אבל צריך להתאמן, נכון? על מי אני אתאמן? אז נכון מאוד, וגם מעבר לזה, אני יכולה להגיד לך שאני, אה, כשהייתי במקום הזה של רק לוגו, ממש בתחילת דרכי, אפילו בתור סטודנטית, הבנתי שזה לא עובד, שזה כאילו לא עובד, ומה שעשיתי, מכרתי רק לוגו, אבל בסופו של דבר נתתי ללקוח גם טיפים, תשתמש אבל בפונט הזה, בסדר? אבל תשתמש בצבע הזה, ואז מה שקרה, תמכרתי רק לוגו, ונתתי באמת את נתת כל הרבה המעטפת יותר. מאמינה בה, כי בסופו של דבר אני יודעת שלוגו בשחור לבן לא יעבוד לו. וזה הוביל אותי למצב עוד יותר מתסכל, שאני כביכול מוכרת שירות שלי באיזשהו סכום באמת נמוך, והלקוח מקבל הרבה יותר, אפילו הוא לא מבין מה הוא קיבל, כאילו אפילו הוא לא קולט שיש פה תמחור נוסף של פלטת צבעים, של כן, אלמנטים, של ואני לא אומרת שבתחילת דרכי ידעתי את כל זה, אבל לגמרי צבעוניות ופונטים ולוגו, או אפילו אייקון בנוסף ללוגו, זה משהו שהבנתי שהוא צריך, ופשוט לא תמכרתי את זה. זאת אומרת, האני המאמין שלכם יודע שצריך את זה, אז אם כבר, קחו על זה כסף, כאילו לחלוטין. לגמרי, אם אנחנו רגע חוזרות שוב לנושא הבידול, זה מה שיבדל את החבר'ה של אותה נישה. זה לגמרי מה לגמרי. שיעשה. זה מה שיגרום לי בעצם להישאר נאמנה למיתוגים שעשיתי בעבר, ולהישאר נאמנה ללקוחות שלי, כי אם אני מגייסת מספר לקוחות, זאת אומרת, אם אני מתחילה לעצב למספר לקוחות מאותו תחום, מאותו נישה, אז זה גם לא פייר אם אני אעצב ללקוחה שעכשיו סגרתי, מאוד דומה למי שסיימתי עכשיו לעצב לה. אז זה באמת קצת קאצ'י הדבר הזה. ובאמת עם הזמן אנחנו משתפרות בזה, וכמו שבעצם, אם אני שנייה מסכמת את הפרק, אז כמו שבאמת נתת טיפים ככה, שאם עכשיו אתם מסיימים לשמוע את הפרק ואתם יכולים ללכת ליישם ברמה כזאת, אז זה באמת להשקיע בתהליך של בריף לקוח עם שאלות מעמיקות, ממש לעשות איזושהי אסטרטגיית מותג, להביא לידי ביטוי את האופי, את הבן אדם שמאחורי העסק, ולהתרחק מאלמנטים מאוד מוכרים ולעוסים, כמו משולש פיצה, פינצטה על הגבה וכו'. לא להתקמצן על חומרים גרפיים גם אמרנו. לתת ונכון, בשם לא רק עליו, לוגו, אלא את ברור. כל המעטפת, להתעקש על זה, וגם כאילו אתם לא סתם מתעקשות על זה, וגם צריך גם להסביר את זה ללקוח, כי זה גם אחריות, זה האחריות המקצועית שלנו. זה לא לחלוטין. מקצועי לתת ללקוח רק לוגו, אוקיי? ומה היה הטיפ השלישי? תזכירי לי? השלישי היה באמת לא להסכים לרק לוגו. זאת אומרת, אם אנחנו רגע באמת מסכמות, זה קודם כל לעשות איזשהו מותג פנימי וחיצוני, שהוא בעצם ייתן לנו את השפה. הטיפ השני היה באמת לקחת את השפה הזאת ולתת אותה בשפע ללקוח. כן, להגיד לו כל מה שאתה יכול, להקיא עליו את השפה הזאת. והאחרון זה באמת לא להסכים לדברים שנוגדים את האמונות שלנו, שאנחנו יודעים מראש שהם לא כן. עובדים, וגם יקשו עלינו כעסק להתפתח בעתיד. זאת אומרת, גם על העסק ששילם לנו, וגם לי כעסק עתידני שצריך לקבל עוד לקוחות, זה לא עושה טוב לשום צד. אז זה מהמם. ואת האני מאמין הזה, אנחנו מגבשות תוך כדי הדרך. זאת אומרת,
שוב, אם אתם בתחילת הדרך, מי שמאזינה, מאזין, ואתם בתחילת הדרך ואתם עדיין כזה, זה עוד לא מתיישב לכם, זה בסדר. תוך כדי הדרך הדברים מתיישבים, אתם כבר תדעו מלקוח ללקוח, מפרויקט לפרויקט, פתאום הדברים יהיו לכם קצת יותר, עכשיו אני מבינה על מה אריאל דיברה, עכשיו, אתם כאילו, כל פרויקט שתעברו לאורך הדרך, אתם תכירו את האני מאמין הזה שלכם, זה ילך וייבנה, אז הכל בסדר. וגם יש פרויקט, צריך להגיד, יש ליוויים מקצועיים שעוזרים לכם לדעת את הדברים האלה, כאילו מה שליאור היום עושה. כשאני התחלתי בתחילת דרכי, נורא היה קשה למצוא באמת איזשהו מלווה לתחום או לנישה כל כך ספציפיים בתחום שלי, ובטח את יודעת, אני עברתי עוד ליוויים עסקיים בנישות הרבה יותר רחבות, זאת אומרת, הייתי יחד עם עוד בעלות מקצוע מתחומים אחרים, ובאמת מה שאת עושה זה לעזור, לפתור את הדברים האלה שלוקח זמן להגיע אליהם, באמת בליווי פשוט, וזה שווה הכל. מי שבאמת רוצה לקחת את העסק, זאת אומרת קדימה ולא מתנסה. אז אני חושבת שכל מה שאמרנו עכשיו, אפשר, במקום שהניסיון יעשה, ניסיון של בן אדם אחר, לפעמים זה עדיף לחלוטין. אז תודה. זה באמת, תודה על הרמה הלא צפויה הזאת, לא ציפיתי. תודה על הפרגון, וזה באמת אחת הסיבות העיקריות, אחת המטרות הגדולות שבשבילם באמת פתחתי את העסק שלי. זאת אומרת, עשיתי את המעבר הזה ממעצבת גרפית ובונת אתרים עצמאית למלווה ומנטורית למעצבים ולמעצבות עצמאיות. אז אני חושבת כאילו, אנחנו יכולות לדבר בלי סוף, כי כאילו, דבר מוביל לדבר, ואיזה כיף, כאילו, אנחנו יכולות כל היום לשבת ולהתקשקש פה, אבל אני חושבת שככה אפשר לסגור את הפרק, את הפרק המיוחד, הפרק הארוכת הראשון שלי. איזה כיף. יואו, איזה כיף היה. להגיד תודה על האירוח, היה מקסים, ואני איזה בטוחה כיף. שעוד יגיע להמון פרקים נוספים בהמשך, לפחות ממה שאני ממש. שמעתי, אני מאוד אוהבת. איזה כיף, אה, תודה. תודה ליאורי על הבמה. תודה שהגעת, ותודה שככה שיתפת אותנו בטיפים, ואריאל, מי שלא מכיר את אריאל, אריאל היא באמת עושה עבודה מדהימה בעיניי, אני עוקבת, באמת אני עוקבת אחריך כבר תקופה תודה. ארוכה, ובאמת אני רואה עם איזה לקוחות את עובדת עם לקוחות גדולים, וככה, אני גם מכירה אותך קצת, לא יום ויום, לא יומיים ברמה האישית, ואני יודעת שאת עסוקה בטירוף, וכאילו ההמון שלך, כאילו זה. אמ, אז מי שבוע. שלא מכיר אותך, אריאל, איך אפשר למצוא אותך באינסטוש? מה שם משתמש? אריאל ויז'ואל דיזיין. אני אשים את הלינק בזה, למטה, מכירה את אלה? אשים את הלינק למטה. אז עוד, כן. אני אשים לנו את הלינק של האינסטוש של אריאל, ותוכלו ככה להכיר אותה מקרוב, ולראות את העבודות המדהימות שלה. וזהו, אני חושבת שסיימנו. אז תודה תודה, רבה. אהובה, היה כיף. יאללה, בשורות טובות.